העבודה של יום כיפור זה היה הכל מתוך יראה, אבל עכשיו ברוך השם העבודה מתחילה, כיוון שאין מתוך שמחה לעשות תשובה, אין דברים כאלו. לכן שואבים, למה שואבים? לפני שבועיים בראש השנה מה עשינו אחרי מנחה? עשינו את השליח, זרקנו הכל. אבל ברוך השם אחרי שבועיים מה עושים בבית המקדש? שואבים, את מה שואבים? מה שזרקנו את החטאות בשגגות, שהכל נעשה מתשובה מיראה, עכשיו בתשובה באהבה הכל נהפך למה? לזכויות. אז אומרים חבל על זה, אז הושבתם מים בססון ממעייני ישוע, אז עכשיו מתחילה העבודה. שלום עליכם רבי אפרים, ברוכים הנמצאים. מזכיר לי פעם איזה מפעל, הביאו שם איזה מנהל, מה זה קמצן? אמר לכולם, אחרי איזה חודשיים של העבודה, בשורות טובות, מחר כולם באים עם בגד ים. איך סמכו, אמרו בטח הולכים מחר לים, כולם למחרת באים מבגד ים. אמרו לו, לא הולכים לים? אמרו לו, יש ים של עבודה. העבודה מתחילה, זה עכשיו העבודה, קהל קדוש ונכבד, שמתחילים להטעין את עצמנו בעזרת השם. בהמון שמחה וצהלה, הכנתי כמה וכמה פנינים, כמה וכמה רעיונות באמת יפים, מגדולי החסידות, גדולי המוסר, דברים באמת יקרים ונעלים. קודם כל, חבר ההג הראשון, הכל מהתורה, הלילה הראשון, ארבעת המינים הראשון, איזה מעלה גדולה. ככה סיפרו לי, איך אומרים, אחד מהדברים שבאמת צריך להיזהר, להיות שמח, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. מה זה אך? שאדם לא עליכם כואב לו, מה המילה שהוא אומר? אך, גם שאך, גם שכואב, תודה רבה, ושמחת בחגיך. מה זה תפוזים? תפוזים זה, שמשמעות, יש לי בדיחה על תפוזים, שמעתם על תפוזים מה היה? לא שמעת? זה אחד בא לחנות, אומר לו, תביא לי פפוזים. אמר לו, אין מילה כזאת, אולי תפוזים. לא, לא, פפוזים, פפוזים. אולי תפוזים, פפוזים, תפוזים. השם ישמור אותך, אני שמה. תברך, תבריזים, השם שמח אותך. גם קפה, יש את הפח שם, השם שמח. גם תה, השם ישמור אותך, אני שמח. פפוזים, פפוזים, כל יום מה מבקש? אומר המנהל, זה עוד פעם אחר מבקש פפוזים, אני תולה אותך עם מסמרים על הקיר, כמה אני יכול, אתה מפריע לי. למחרת החוצפן הגיע, בוקר טוב, יש לך מסמרים? אמר לו, לא, אז תביא לי פפוזים. יש לך משהו להתכונן. יש לך כוח קדוש, תודה רבה. אז באמת, אחד מהדברים שבאמת הקשים ביותר בחג הסוכות זה, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. אחד סיפר לי, זוג טרי, האישה לא מסתדרת עם חמותה. חמותה לא עליכם, היא אישה בודדת, אלמנה. הזמינה את עצמה לחג. בלי להגיד, היא ישבה, התיישבה להם בראש השולחן, והקלה לא כל כך מסתדרת איתה, אבל שתקה, ושמחת בחגיה והיית אך שמח. רק החמות קמה מעליה, היה איזה שעון, 9 טון, מכירים של הנדוניה, של ה... רק החמות קמה לשטוף כלים, לא עליכם, השעון נפל על, על המקום שלה. איזה נס גדול, אמרה בלי עין הרע, נס גדול. אבל מה אמרה הקלה? בוא'נה, איזה שעון מרגיז, תמיד הוא מאחר. אז והיית אך שמח, כמה דברים שמפריעים, כמה דברים, קהל קדוש ונכבד, שמפריעים לאדם בעבודת השם, וכל שכן בדברים גשמיים וערעיים, והיית אך שמח. כשאומרים מועדים לשמחה, מה זה מועדים לשמחה? מועדים, מה הפירוש של המילה מועדים? נופלים. כשהאדם מועד, היצר הרע מה אומר לו? זהו, נפלת, אתה נופל, אין לך תקומה. להפך, מועדים זה דווקא לשמחה, למה? כי אם תהפכו את המילה מועדים, מה יוצא גם? דומעים. וזה מה שעשינו. בראש השנה, אחרי כל השנה שמעדנו, מה עשינו בראש השנה וכיפור? דמענו. ולאחר מכן, מה קורה? עומדים. זו אותה מילה בדיוק של, של מועדים, של עומדים, של מועדים. ולאחר מכן כעמודים, וזה מה שעושים בחג הסוכות. יושבים ומברכים לשב הסוכה בעמידה, את כל המצוות של ארבעת המינים, הכל בעמידה. למה? שבע יפול צדיק. וכאן, כלומר, היצר הרע רוצה להפריע לאדם. תדע עליך, כל מיני דברים קטנים של השמחה יבטלו מעליך, אבל בעזרת השם אל תבטל. אתמול ראיתי איזה משל יפה מאוד בספר של הרב בידרמן, זכור לטוב, משהו באמת מדהים. איזה אדם הגיע למקום של הגבול, והוא מגיע לשם עם מריצה, והמריצה, מה יש בפנים שם? מבריח חול. אומרים, בוא נעלה של הגבול, בטח בחול מה יש שם? גרגירי זהב. אתם יודעים, במחס אפשר לעשות כל מה שאדם רוצה. סיפר לי איזה שכן מרוקאי, הגיע לנמל בין התעופה, בן גוריון, ועליו 5 מקררים. אמרו לו, אדוני, מה זה 5 מקררים? זה מחס. אמר לו, לא, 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 אני דתי, אחד לשבת ואחד ליום חול. אמרו לו, מה עם עוד 3? אמר, מחילה, אחד לפסח ואחד לשאר ימות השנה.
אמרו לו, מה עם עוד אחד? מה אחד אתם עושים בלגן? הכל. העביר שם הקהל קדוש ונכבד, מריצה ועוד מריצה, ובודקים לו ובודקים את החול. שבוע, שבועיים בודקים את החול, אבל מה, מגלים שהחולות, חולות רגילים, נקיים, אין בזה כלום. עד שאמרו לו, תדע לך, לא נסגיר אותך, לא נכנוס אותך, שאלה קטנה. מה אתה מבריח פה? אתה עובר בלי עין הרע, עם גרגירי חול, מה יש בפנים? אמר לו, תהיו בריאים, אני מבריח מריצות. שאתה פשוט מתמקדו על מה? על החולות שבועיים. אבל הם לא שמו לב למה? אומר האדמו"ר מסלונים עליו השלום, זה היצר הרע יעשה לאדם. אפילו בהפרעות של קדושה, הוא יפריע לו העיקר לקלקל את השמחה. עיקר אל תהיה בשמחה. אתה יש תפילה בשש? שש וארבעים, וואי וואי, התפילה שלי עכשיו לא מתקבלת, ורציתי להתפלל בנץ עם ארבעת המינים. היצר הרע גם לדברים של הקדושה, ירצה להפריע. הוא יבריח לך מריצות, יבריח לך גרגירי חול, העיקר שמה? העיקר שלא תהיה בשמחה, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח. פעם סיפר איזה רב, מה זה שמחה לפני שניגע בכמה רעיונות, מדהים, קודם כל יש מצווה לקנות לאישה מתנה. ושמחת בחגיך אתה ומי? וביתך, והילדים הקונים להם כל מיני כליות ואגוזים וממתקים. היה לי שכן קמצן, קנה לאשתו לחג גרביים. עולה מה גרביים? אמר לו, כתוב מצווה לשמח את אשתו ברגל. קנה לאשתו גרביים. אז היה לה גם יום הולדת בערב חג. אמר לו, כפה עליך, מה את רוצה? מה זה השם ישמעו אותך? עם דבש. השם שמח אותך לשם. איזה מה אתה בלעין הרע. קנה עליך, תודה רבה. בן פרת יוסף משהו מדהים. לפי השתייה, שעתיים, בעזרת השם שכבוד מורנו ורבינו יגיע. היה לאשתו יום הולדת בערב חג. אמר לה, כפה עליך, מה את רוצה? יש גם מצווה ליום הולדת וגם לחג. או את רוצה כסף מזומן, או קניתי טלפון חדש. אם את רוצה מכשיר חדש, היא אמרה, קמצן כסף, כמה הייתה לי? 10 שקל? אני רוצה את הטלפון שלך החדש. אמר לה, תרשימי 058-765, נתן לה טלפון חדש. כמה לשבח, כמה להעליל קהל קדוש ונכבד. אז אחד מהדברים, קהל קדוש ונכבד, זה השמחה. אז לפני שנתחיל ברעיונות, פנינים, כמה פנינים יפים ביותר, איזה וורטים ככה מהחסידות, היה רב שהלך ברחוב וראה אישה בפסוקות עצובה. אמר לה, מה קרה לך? משעודה, למה את עצובה? לא כבודה, חרנת דרבע, מצב על הפנים. על מה אני אשמחה? על מה? פרנסה על הפנים. עד היום שאני עושה קניות במגה בול עם צ'קים, כותבת מאחור לצ'ק תפילת הדרך, שהצ'ק יחזור בשלום. והמצב על הפנים, שלום בית לא כל כך טוב. על מה? אתם יודעים, לפעמים שלום בית נראה רק מהצד, אבל בפנים? לכן אמר האדמו"ר מקוצק, למה הסוכות נקרא זמן שמחתנו? כי האדם כל השנה בבית שלו חושב שרק אשתו צועקת עליו. אבל כשהוא יורד לסוכה למטה, וגם הסוכות של השכנים לידו, והוא שומע שהאישה שצועקת על בעלה, הוא אומר, אנחנו לא לבד, ברוך השם, כל השכונה פה, אז כבר נהיה לו זמן שמחתנו. אז קהל קדוש ונכבד, אומר לה, הרב, תגידי, אפשר לשאול שאלה? על עיני, למה את עצובה? כבוד הרב, על מה אני אשמחה? על הפנים הכל. אמר לה, הרב, את יודעת מה יעשה לך את השינוי? תגידי לבעלך, השבת יעלה לתורה ויחליף לך את השם. ממשעודה לשמחה. אתם יודעים, שמחה זה שם, שם טוב. כל שם של בן אדם יש לו מהות. נכון? כל של בן אדם. יש כאן בוחרים. איך קוראים לבוחרים סטילתו? בביוף. שם כל מיני מרוקאי, יש כל מיני. קהל קדוש ונכבד. אומר לה, תגידי השבת יעלה בעלך לתורה, ויעלה לך את השם ממשעודה לשמחה. מתאים או לא? על העיני. קהל קדוש ונכבד. הרב לא ציפה, מה 70 שנה משעודה ממרוקו עכשיו, שמחה, אבל הייתה לו אמונת חכמים. קהל קדוש ונכבד אחרי שנתיים, הוא פוגש את האישה, משעודה זו את? איזה משעודה, אני כבר שמחה. מה מדברת? במה את מתעסקת? כבוד הרב, אין לי זמן לנשום. מאז שבעלי עלה תורה אחרי יומיים, קיבלתי, איך אומרים, 4 מקומות להיות מנהלת רשת שיווק. מה מדבר? אין לי זמן מפה, מהרשת הזאת לרשת הזאת, ובן פורת יוסף. אבל כבוד הרב, אפשר לשאול למה דווקא שמחה? למה לא לעזיזה קרנה דרבה? למה דווקא שמחה? אבל השמחה זה ראשי תיבות מה שאת עובדת. שין זה שופרסל, מים זה מגבול, חד חצי חינם, היפר נטו, השתבח שמו, הנה יש לך את כל, הכל בזכות האמונה, זה קהל קדוש ונכבד חג הסוכות, צילה דאמנותה. אומר אחד האדמו"רים, האדמו"ר ממלוב, עליו השלום מיללו, זכר צדיק לברכה, כתוב מצטער, פטור מן הסוכה. כפשוטו, אדם שהוא מצטער, איסטניס, כואב לו, קשה לו, פטור מן הסוכה. אומר האדמו"ר מיללו ועליו השלום, מה זה מצטער, פטור מן הסוכה? אדם שנמצא בתוכה, אדם שמשתדל להיות בסוכה, פטור מן המצטער. כלומר, כל מה שמפריע לו, כל מה שעושה לו צער במשך כל השנה, בריאות, פרנסה, זיווגים, הכל קהל קדוש ונכבד בזכות הסוכה, הכל מתבטל. זה נקרא מצטער,
פטור מן הסוכה. כלומר, הסוכה פותרת את מה? את כל המצטער. כולנו מכירים את הגמרא במסכת עבודה זרה דף ג', לעתיד לבוא, כל האומות ירצו שכר כמו עם ישראל. לעם ישראל, ריבונו של עולם, נתת שכר, מה איתנו? מה אומר להם הקדוש ברוך הוא? להגיד לכם מה? יש לי מצווה אחת. איך הקדוש ברוך הוא קורא למצוות סוכה? מצווה קלה, ככה אומרת הגמרא. מצווה קלה יש לי. ולמה מצווה קלה, אומר רש"י? אין בה חסרון כיס. היא לא כל כך להשקיע. אמנם ארבעת המינים אנשים משקיעים, אבל סוכה? מצווה קלה. איפה מצינו עוד מקום? מביא גם האדמו"ר מלילוב עליו שלום הראשון. איפה מצינו בגמרא עוד מקום שנקרא קלה? לא פחות ולא יותר, עם מח וידח טיטוס הרשע. שהוא לקח את כל כלי בית המקדש, הוא הגיע לאן? לרומי, ובים הוא התחיל, איך אומרים? לפתוח את הפה, כלפי כולה צ'בריחו, בנו של העולם של היהודים, מה אתה עומד עלינו בים? נלחם עם פרעה בים, עם סיסרא בים, בואי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע בן רשע בן בנו של עזב הרשע, בריאה קלה יש לי בעולמי. מה זה הבריאה הזו? יתוש. אומרת הגמרא, למה היא נקראת בריאה קלה? מכילה מגבותכם, היא רק אוכלת, אבל להוציא ראי, מקום ראי, אין לה. אומר האדמו"ר מלילוב השלום, זה משהו מדהים, יתוש זה נקרא בריאה קלה, הסוכה נקרא מצווה קלה. קוראים לה בריאה קלה כי היא מכניסה ולא מוציאה. הוא אומר, זה בדיוק חג הסוכות. אתה שואב ושואב ומכניס, הרבה זמן תדע לך שהשמחה והשאיבה לא תצא לך. למה? בלי עין הרע זה מטעין. אתם יודעים מה זה לשאוב? לשאוב זה לא פשוט. לשאוב זה הרבה, שאדם לוקח בלי עין הרע הרבה. הנה, לפני שבועיים הייתי באולמי בית האופרה באשדוד, מי שמכיר. מכירים אולמי בית האופרה? איזה אדם בא לשמח חתן וכלה, גם אכל טוב, גם רק טוב, אבל גם שתה טוב, רק נסע לבית, בא לאשתו, אמר לה, ז'קלין, את מכוערת. אמר לה, שתוק, אתה שיכור. אמר לי, זה יעבור, לך זה לא יעבור. המצב על הפנים. רק הוא לקח ימינה, לא הליכים, נתקע בעמוד של העירייה, של המוקד 106. באו שוטרים, עשו לו בדיקת, לא תנשמת. ינשו, אדוני, המצב לא טוב. רק הוא בא להוציא מספר ביטוח, לא עליכם, היה תאונה בנתיב השני. השוטרים עזבו אותו, הוא לקח את האוטו ו... ברוך שעשניס, בזכות חג הסוכות לא קרה לי כלום, בזכות המושב הקדוש הזה. גם אלכוהול, גם השתבח שמו. אבל בשעה 2 לפנות בוקר הוא שומע נקישות בדלת, מסתכל מעיינית. ויש דמעק שוטרים של התנועה. סליחה, אתה לעשיס בן קרנה? זה אני? תגיד, את כל האמת, זה אתה היית בכביש 6 בתאונה עם העמוד? זה לא אני, אדוני, יש לנו ראיות שזה אתה. אבל איך אתם יודעים? לא נתתי פרטים, לא כלום. או לא, בטעות לקחת את האוטו של המשטרה. אז אם תראה בן אדם שמח, עוד חודש, חודשיים, שלוש, תדע לך שזה הכל בזכות חג הסוכות. לכן אומרת הגמרא, למה החודש הבא בא עלינו לטובה בעזרת השם אחרית תשרי? מר חשוון. אומרת הגמרא, למה קוראים לו מר חשוון? מר חשוון, הכוונה אומנם זה בפשט, אבל בארמית, מר חשוון תשפתיו. מה זה מר חשוון? כלומר, השפתיים מרחשות. אתה יכול לפגוש בן אדם בחודש חשוון, עדיין מיל כמוך, נה, עדיין הנעימות של הסליחות, או סוכה ולולב, עדיין אצלו. למה? כי עדיין השפתיים מרחשות ועולות. לכן קל קדוש ונכבד זה נקרא מצווה קלה. למה? היא רק מכניסה, אבל אחרי הרבה זמן, בעזרת השם, ההשפעה שלה לא תצא מאיתנו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. השתבח שמו, איזה דבש, חזק וברוך. אז אוכל לפני שבועיים, הייתי בטיול לצפון. אני לא אשכח את זה, רבי אפרים. הייתי לפני שבועיים בצפון. נסענו לקברי צדיקים וקצת לגולן. קרה לך זה כמה בחורים, היה שם איזה בחור מסכן בגיל 40, לא מוצא קלה. כל פעם שהוא יוצא לפגישות, נחזיר לך טוב התשובה בעזרת השם, אבל הוא כבר יודע שהמצב לא מצליח לו בשידוכים, אין לו סייעתא דשמיא, לא יודע, הוא אומר, הכל תקוע, בגיל 40. ברמת הגולן יש שם הרבה דבורות, הזכיר לי הדבש הזה. נכנס שם איזה דבורה לאוטובוס, ואתם יודעים, אוטובוס של היום, נעולים, אין... נכנסה, התחילה להסתובב, על מי ישבה? דווקא על הבחור הזה ועקצה אותו. אתם יודעים, לא עליכם דבורה שעוקצת, מה קורה לה? היא מתה. אז מה הוא אמר? פעם ראשונה מי שמתה עליי. השתבח שמו, הצחקתי. לפני שבועיים השתבח שמו, שמעתי שסגר וורט, יש ברוך השם איזה פגישה, השתבח. זה לא יאומן, השתבח. אומר קהל קדוש ונכבד, רבי פנחס מקוריץ עליו השלום, לא עליכם, לא עלינו, בן אדם לא יודע מה יצא בדינו. אבל גם אם חס ושלום יצא חייב בדינו, הוא אומר חייב מה ראשי תיבות? יעלזו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם. יעלזו זה י', חסידים זה ח',
בכבוד זה ב', ירננו זה י', זה בדיוק חייב. גם אם חד ושלום בן אדם יצא חייב, ירננו בכבוד. מה זה הסוכה? כנגד מה? כנגד ענני כבוד. אז גם אם בן אדם חד ושלום לא עליכם, לא יודע מה דינו, אפילו אם יצא חד ושלום, לא זכאי. אבל אם הוא ברוך השם עתיר כל דקה, כל שנייה, כמה שאפשר ברוך השם להיות בסוכה, הדין ברוך השם עולה ומתהפך. איך נכנסים לסוכה? כתוב כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, בסוכות תשבו שבעת ימים. מה זה תשבו? הופכים את האותיות, תשבו, יוצא בושת. מספרים על אחד מהאדמו"רים, לפני שנכנס לסוכה היה בוכה שעתיים. סוכה, בוכה. הוא כבוד הרב שדמק, תסביר לנו עוד מעט. אחרי שעתיים נכנס לסוכה בשמחה. אמרו לו הרב, למה לא נכנסת שעתיים? אמר, לפני יומיים קראנו ביום הכיפורים את הפיוט ונתנה תוקף. אשכנזים קוראים, חלק מהדות הספרדים. מה כתוב שם? אדם כמו מה? אדם כחרס. אומרים, אדם הוא כמו חרס, כתוב בשולחן ערוך, אסור להכניס כלי חרס לסוכה. ואם אני כלי חרס, איך אני יכול להיכנס ככה, כלי חרס? זה פוסל את הסוכה. אבל מה כתוב בהמשך? כתוב במסכת כלים. כלי חרס שבירתן? התארתן, שאדם שובר את עצמו, שאדם שובר את המידות ונכנס, שבירתן התארתן, אתה כבר טהור. חשבתי על זה שעתיים, אין לי להיכנס ככה לסוכה, שברתי את המידות, בעזרת השם כל מי שהקפדתי עליו מוותר, כל מי שפגע בי מוחל וסולח, ברוך השם קהל קדוש ברוך הוא, קיימתי את המצווה הזו של מה? ושבירתן התארתן. לכן בסוכות תשבו, אותיות בושת, לפני שאתה נכנס לסוכה. קהל קדוש ונכבד, נראה מהי דרכת של הסוכה שהיא סותרת כביכול מיני הווה, אבל זה גולת הכותרת ברוך השם, להיכנס לסוכה. יש עוד רעיון קהל קדוש ונכבד, משהו מדהים? איזה אורות, איזה אורות מיום הכיפורים עד הושענא רבה, שלא יתחבאו. שמעתם מה היה בחלם? לא שמעתם רבי ציון. לא שמע, אלו רבי ציון. רבי ניסים, שמעת מה יהיה בחלם? לא עליכם ככה סיפרו לי השנה. יומיים לפני ראש השנה גנבו להם את השופרות. והגבאים הזה לחוצים, אין שופרות, אין מי שיתקע בשופר. מה עושים? אתם יודעים מה עשו קהל קדוש ונכבד? כמה גבאי, כינס את כל העיר 300 מתפללים, נקש על הסטנד, אמר קהל קדוש ונכבד, כולם פה? כן, שמעו, לא רוצים לבייש אף אחד, אנחנו כולנו משפחה. כולנו משפחה, אנחנו עכשיו מכבים את האור שתי דקות. הגנב שגנב בחושך יוצא מחיקו, ישים על התיבה, לא ראינו, לא שמענו, מסכימים? מסכימים? חיבו את האור שתי דקות, באו להדליק, גילו שגנבו גם את המנורות. שתבע שבו. אומר, תדע לך, באורות הגדולים הללו, היצר הרע, מה רוצה לאדם? להחליש אותו. זה תמיד אני אומר בשעת הנעילה. איזה אורות ספגנו בלילה. במוסף, בסדר העבודה, במנחה, בהפטרה של יונה. כמה מוכר אצלכם הבטרה של יונה פה רבי אפרים? היה שפע? כמה? הבטרה של יונה 12 בן פרט יוסף, כן? יש בית כנסת של קמצנים באשדוד, אתה כמה מכרו אותה? הבטרה של יונה 100 שקל כולל אוניה והדג. לעין רע הכל, יש כתך שקמצנים משהו. ואדם משקיע ואדם נותן, תדע לך שכל החגים הללו, כל מה שאדם מוציא השם נותן שפע. אתם יודעים, במסכת סוכה, קראנו גם את זה בסדר העבודה, זה מסכת דיומא. אותו איש איתי, מי מלווה אותו איש האיתי הזה? מי מלווה אותו? מיקירי ירושלים מלווים אותו עם השעיר לעזאזל. כמה סוכות יש בדרך? אומרת המשנה, 9, ובסוף עוד אחת בשבילו לבד. ומה אומרים לו על כל סוכה וסוכה? מה אומרים לו? הרי מזון ומים. אבל היה נס גדול, כל סוכה וסוכה הוא יכול לאכול אותו איש איתי, אבל היה נס שלעולם הוא לא היה צריך לאכול. אומרים חכמי המוסר, מה זה על כל סוכה וסוכה? אמרו לו, הרי מזון ומים. תדע לך, כל חג סוכות וסוכות שאתה משקיע, שאתה מוציא, מה אומרים לך משמיים? הרי מזון, הרי מים, יהיה לך בעזרת השם כל מה שאתה מוציא, כמו שכתוב במשנה במסכת שבת, יציאות השבת 2, שאין 4, ישתבח שמו, הכל חוזר. אחד, אני מחזק באשדוד, אומר לי, כבוד הרב, אתה מה זה צודק? הוא אמר לו, הוא עשה קניות ביוחננוף, בערב חג עם צ'קים. היום מתקשר אליו המנהל, אמר לו, אדוני, הצ'ק שלך אין כיסוי, חזר. אמר לו, ראית כל ההוצאות של החג חוזרות? השתבש והכל חוזר. אומר, תדע לך, כל סוכה וסוכה, כל חג וחג כשאדם משקיע, אומרים לו, בעזרת השם, הרי מזון והרי מים. עלה לי שאלה, קהל קדוש ונכבד, שאלה יפה ביותר. באמת, ארבעת המינים, שאלה להלכה היא פשוטה. אבל בפן המוסרי יש בה מוסר השכל גדול, משהו באמת יפה. אנחנו לוקחים את כל ארבעת המינים, אתמול קיימנו מצוות עשה מדאורייתא, בעזרת השם ייבנה בית המקדש, כל השבוע יהיה דאורייתא במהרה בימינו. לוקחים את כל ארבעת המינים ביחד,
כל ארבעת המינויים, לא לוקחים אותם ביחד. קודם כל לוקחים את מה? לוקחים את השלושה, שלום עליכם. קודם כל לוקחים את הלולה והדס והערבות לבד. לאחר שברכנו מה עושים? אז לוקחים את מה? את האתרוג. מבחינה הלכתית זה עובר לעשייתן, כדי שכל המצווה לא תהיה עליך ביד, מעולה. אבל בפן המוסרי עלה לי רעיון מדהים. למה לוקחים אחר כך רק בסוף את האתרוג? אמרו חז"ל, לולב למה הוא דומה? לעמוד השדרה. והעדסים דומות לעיניים, והערבות לשפתיים. קהל קדוש ונכבד, העיניים, כמה להסתכל רק על טוב, על כל בן אדם. שפתיים, כמה רק לשבח. אישה הכינה לבעל הקציצות. אמר לה, איך הקציצות? אמר לבעל, איך הקציצות? אמר לה, הקציצות שלך טעימות, כמו המן שירד לעם ישראל במדבר. אמר לה, אל תגזים, הגזמת. אמר לה, כן, 40 שנה אותו טעם. שאתה בר שבו כלום. היא אמר לו, מנה שנייה, לפחות תגיד ציון, 101 עד 100. טעם כופתה, אמר לה, איזה 100? 101. אמר לו, מה אל תגזים, 101? אבל המאה ואחת זה מה? אמבולנס, תזמיני מהר, לא יודע מה שאת בפנים. כמה לשבח, כמה להסתכל קהל קדוש ונכבד, רק בעיניים טובות. לפני שנמשיך את הרעיון, לא עליכם, שמעתי מה היה באשדוד? לא שמעתם? יש לנו הכיכר אחת הגדולות בארץ, מי שמכיר את הכיכר טופז, בסוף העיר. יש שם איזה מרוקאי מסכן נסע באוטו, לא עליכם, תפס אותו שוטר. משעוד מפלוקה, בוא לפה 500 שקל קנס. מפלוקה פה עליך, רק הקצבאות זה 270, אני מקבל מביטוח לאומי. מאיפה נשיג? אמר לו, לא לדאוג. 500, עשה את זה בתשלומים, אבל שלם 500. מה אומר לו אותו מרוקאי, עניין לפשוטים, תראה מה זה התמימות. אם אני מראה לך נס גדול, אתה מוריד לי חצי מהסכום? איזה נס. תראה איך אני נושך את העין שלי. מה, יש לך לשון של תנין? אמר לו, מה אכפת לך? אם אני נושך את העין, 250 יורד. אמר לו, על העיני, לא עליכם, על העין זכוכית. הוציא אותה, צביר זה. אמר לו, שתי מעק אני 40 שנה שוטר, לא ראיתי דבר כזה. אמר לו, בסדר, אבל נשאר 250. אמר לו, רגע, עוד לא ראית כלום. אם אני נושך גם את העין השנייה. אתה מוריד לי? אמר לו, מה, גם זה זכוכית? אמר לו, אל תדאג, הוציא את השיניים תותבות, נשך, כולו חשיך זה, שתבק, כולו פורק. כמה להתפלל על בריאות. בשמחה, בריאות, בריאות, זה העיקר בעזרת השם, כל מה שאדם רוצה, בריאות, ואחר מכן בעזרת השם, תורה נאה בכלי נאה בעזרת השם. לא עליכם איזה מרוקאי בא לדוקטור, אבל לא דוקטור, יש לי מים בברכיים, סיד בעצמות ואבנים בכליות. לא נותן רוצה אישור בנייה, אתה מזרח בעבל העין לדבר. קהל קדוש ונכבד, העיניים זה ההדסים, הערבות זה השפתיים, והלולב מה הוא? עמוד השדרה. כשאדם טוב לו, הכל זורם לו, איך עמוד השדרה שלו עומד? כל טוב, איך העיניים שלו? איך השפתיים? רק מהלילות, שתבח שמך, ברכי נפשי, מים אחרונים, חובה, לא יודע, יעלה ויבוא, מוציא פסוקים, לא יודע על מה הוא מדבר, אבל ברוך השם, הכל זורם. זה בגלל שטוב לו. אבל לא עליכם שקורה איזה משבר, קורית איזה נפילה קטנה והוא לא חזק באמונה, מה קורה לעמוד השדרה שלו? והעיניים שלו? והשפתיים כבר? לא מהלילות. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה זה קרה לך? כי לא לקחת את האתרוג. האתרוג אמרו חז"ל, למה הוא דומה? הוא דומה ללב. מה זה לב? שאתה אוהב אותי ואני אוהב אותך, גם אם אני עושה לך רע, גם אם אני עושה לך טוב, אנחנו יודעים שהכל לטובה, כל מה שעושה אלוקים לטובה. אז האדם אומר, בנט, איך נפלתי? אני מתבייש. שאני במשבר, אני לא עם הקדוש ברוך הוא, שאני בטובה, לכן מיד רק לוקחים את מה את האתרוג, מה קורה לנו אוטומטית? מיד שלוקחים את האתרוג, מה הדבר הראשון שעושים? הושיענה, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, למה? הכל קהל קדוש ונכבד תלוי בליבה. הלב קהל קדוש ונכבד זה הלב. אם אדם יש לו אתרוג של 4,000 שקל קנה, ויש לו פה איזה אתרוג למישהו 15 שקל, בטעות מישהו חשב, בוא'נה, לפחות חצי אתרוג שווה 2,000, לפחות, נלך, חתך אותו. מה קורה קהל קדוש ונכבד? זה כבר לא שווה 2,000, שקל הוא לא שווה. זה של ה-15 שקל שווה? הכשר לברכה שווה יותר ממנו, אין בו הדר, אבל הוא כשר לברכה. זה שיברך עליו, ברכה לבטלה. זה שברך, כי יהיה מצווה. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב של האדם, זך, טהור ונקי, וזה חג הסוכות מסמל קהל קדוש ונכבד. לפני שנסיים בעוד רעיון, לפני המסע המרכזי שרציתי לגוע, ראיתי פה עוד משהו מדהים. באמת, יפה מאוד. תראו מה זה כוחם של ארבעת המינים. ראיתי סיפור, היה פעם איזה קהילה שלא היה להם ארבעת המינים, במיוחד אתרוג. המצב היה, אנחנו ברוך השם היום שפע גדול, כן ירבה וכן יוסיף, לא היה להם אתרוג. ועד שבא איזה סוחר לעיר, רצה סכום אסטרונומי כדי לתת את האתרוג. מה עשו ראשי הקהל והרבנים? כולם אמרו, עושים מגבית חירום. הלכו לכל בית ומה עושים? היה שם איזה קמצן,
שם רחם איזה קמצן. נקשו לו בדלת, הבן שלו פותח. אבא, רוצים תרומה למקווה. אמרת להם כוס מים. שתה בקמצן, שתה בקמצן. אמרו לו, אדוני, אתרוג, רוצים לקבץ ולזכות את כולם. אמר לעצמו, רגע, אם לא יצליחו לאסוף את הסכום, כולנו פטורים, אנוס רחמנה, פטרה, ואם יצליחו, הם לא יהיו אכזרים עד כדי כך לא להביא לי, כולם ינענעו מתנה על מנת להחזיר, ולי לא ייתנו, ייתנו, לא שקל להוציא. בשעה טובה מוצלחת זכו הקהילה למה? לאתרוג. כולם נותנים לרב, מר הדיאטרה, רב בית הכנסת, הרבנים, המלמדים, האברכים, עמך ישראל, מי הגיע בתור קהל קדוש ונכבד? אותו עשיר שלא רצה לתרום. אמרו לו, אדוני, אתה יודע מה זה אנגלית סטופ? סטופ זה... סטופ! בבקשה, אני אתן מוצא. אדוני, מה שעשה, עשוי, תעשה ולא מן העשוי, כל טוב. והוא ראה כבר את ראש הקהל עם ארבעת המינים, לוקח אותם ביד ובא לצאת. מרוב התשוקה שלו, קהל קדוש ונכבד למעלה מצווה, הוא אמר, לחטוף ממנו, אני לא יכול. לקח את ראש הקהל והרים אותו ונהנה אותו עם ארבעת המינים ביחד. עודו, להשם, שנייה, תעצור שנייה, הוא לא, יש דבר, זוז. נהנה אותו וכולם צחקו, כולם התפקעו בצחוק. אחרי שהוא נפטר לבית עולמו, ככה מספרים גדולי החסידות, הגיע לבית דין של מעלה, והמצב של המאזניים שלו היה מצב לא אופטימלי, מצב לא אופטימי, כמעט מה? אבל רגע לפני חתם הדין, הגיע הסנגור שלו. רגע, ריבונו של העולם, מה עם ארבעת המינים שהוא לקח אותו יום? כן, שמנו 100 גרם. לא, לא, לעין הרע ראש הקהל בן פורת יוסף, חביד חביד ולבריך, בן פורת יוסף יש לו שמה שפע גדול. מה, גם זה? בטח. כיוון שמה? שהוא לא יכל לעשות את ארבעת המינים על 100 גרם, מה הוא לקח? את כל כולו. ואומרים גדולי החסידות שבשמיים נפסק, ששמים את כל ראש הקהל, בלעין רע זה 280 קילו, ובלעין רע שמו הכל, יצא גזר דינו למה? אומרים קל וחומר בן מלוא של קל החומר. זה אותו אדם שלא השתתף שקל. אדם היה קמצן, ומה הוא טעם? הרי הוא טען טענה, אנוס רחמנה פטרה. גם בטענה של אנוס רחמנה פטרה, הוא זכה לקיים את המצווה אומנם עם חציצה, אבל הוא עלה ונתעלה ביחד עם כל המצווה מרוב התשוקה, תראה מה זה גורם. זה קהל קדוש ונכבד, גודלם של מעלת ארבעת המינים. רבי לוי יצחק מברטישוב, זכותו יגן עלינו אמין, סנגורן של ישראל, מספרים שבין כסה לעשור, הוא ראה את השטן, את סמך מם עצוב. למה אתה עצוב? אמרו לו, כבוד הרב, נגיד לך את האמת, שמעתי עכשיו כמה משלוחים יש ממדינה למדינה, בעוניות, מלא מלא אתרוגים, ואני מפחד מהמצווה הזאת, הרי כמו שאמרו חז"ל מסכת קידושין, המצווה של לולב זה גירה בעינה, זה שטן, זה חץ בעיניים, ואני מפחד מזה. אמר לו, בעזרת השם, תשאר עם הבכי הזה, זה. אחרי יומיים, רבי לוי יצחק מברדישו פוגש אותו, אבל מה הוא רואה אותו כבר? שמח. למה אתה שמח? אמר לו, ניתנה לי משמיים רשות להטביע את כל הספינות, שלא יגיע שום אתרוגים. וואו, רבי לוי יצחק בכה והוא צוחק. יום לפני ערב סוכות, עוד פעם רבי לוי יצחק ברדיצ'וב פוגש אותו, ומה הוא רואה אותו? עצוב. אמר לו, מה אתה עצוב? אמר לו, אני עצוב ואני מתחרט מאוד על מה שביקשתי רשות להטביע את הספינות. למה? כי נשארו עוד כמה אתרוגים שבאו במסירות נפש גדולה. וכל האתרוגים היחידים של המסירות נפש לא היו מגיעים לדרגה של מה? של כל האתרוגים שהיו מגיעים ככה בהינף יד. אז לימד אותם רבי לוי יצחק מברדיצ'וב את קהילתו, יסוד נפלא. כל דבר, אפילו הקטן ביותר, שהוא בא במסירות נפש, הוא גדול יותר ממה? מדבר שמה? שהוא יותר באיכות, אבל שהוא יותר בכמות, אבל האיכות שלו היא קטנה. הנה, לא עליכם, שמעתם מה היה ביוחננוב? איזו אישה גנבה מיוחננוב, לקחו אותה לבית משפט. אומר השופט לתובע, מה היא גנבה? אולי היא גנבה קופסה של תירס גמדי. כמה יש לך תיכות בפנים? אמרו לו, 7. אמרו לו, תן לה 7 חודשי מאסר כנגד כל תירס. כל תירס חודש. רק היא באה לצאת, בא בעלה לשופט, מבסוט. מברוק עליכום. 7 חודשים, איזה כיף. אמרו לו, אבל השופט, אני רוצה עוד משהו. אמרו לו, מה קרה? אמרו לו, אשתי תהיה בריא, גנבה גם אפונה. זה למה עזור להשתם פרשם. הוא אומר, זה קהל קדוש ונכבד, לא הכמות. האיכות שהאדם עושה ברוך השם במצווה, זה ברוך השם עולה ומתעלה. רציתי עכשיו לגוע בנקודה קהל קדוש ונכבד, העיקרית שבעזרת השם הכנתי אותה, עד שכבוד מורן ורבנו יגיע, ראש ההלכה, חתנו של מרן, זכותו יגן עלינו אמן. משהו מדהים. יש פה כמה וכמה שאלות. כמה מצוות יש לנו בסוכה? מצוות סוכה, ארבעת המינים. יש לנו מעות, ניסוך המים, כמה וכמה מצוות. אבל המצווה נקראת רק על מה? על שם חג הסוכות. על שם המצווה... למה זה לא מצווה של ארבעת המינים? או איזה שם ככה מרכזי לכולם? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, קהל קדוש ונכבד, ששואלים,
אמרנו, העמוד השדרה זה כנגד הלולב. כמה עמוד השדרה יש לנו? אחד. ויש לנו קהל קדוש ונכבד, שני עיניים, זה הדסים, שני עיניים, מצוין. כמה ערבות יש לנו? כמה ערבות יש לנו? כנגד השפתיים, שתיים. ואת רוג לב אחד, מצוין. אבל השאלה שלי על הדס. הדס זה כנגד העיניים. כמה עיניים יש לנו? העיניים יש לנו רק מה? יש לנו רק אחד, יש לנו רק שניים. אז למה תקנו שמה? שיהיו שלושה הדסים. זו שאלה מספר שתיים. שאלה מספר שלוש, לכולם יודעים, הדס הפסול, מה הוא נקרא? הדס שוטה. למה? אם הוא לא חופה את שלושת עליו, אחד אחרי השני, הוא נקרא הדס שוטה. למה אין לולב שוטה? למה אין ערבה שוטה? למה אין אתרוק שוטה? למה כביכול? רק עלה, שאלה מספר ארבע, ופרוס עלינו סוכת מה? סוכת שלום, אומר לך, למה סוכה היא נקראת סוכת שלום? למה בפסח בעזרת השם שאוכלים מצות לא נקרא מצת שלום? אז יש לנו פה קהל קדוש ונכבד, ארבע קושיות. לפני שנביא הקדמה, בעזרת השם, כולם יודעים מה שכותבים כל המפרשים. חג הסוכות בא להגיד לנו שמה שכל העולם הזה הוא לא קבע, כל כולו הוא ערי. לכן האשכנזים גם נוהגים במגילה כתובה עם ברכה, מה לקרוא? את מגילת קהלת, שאוקיי אומר שלמה המלך הבל אבל עם הכל אבל. פעם איזה רב, הייתי בסבב אחד וחלק, רב היה באיזה מקום, רב אוהב כבוד. מה זה כבוד? אוהב עליו כל מיני תאורים, הפטיש החזק, עמוד הימיני, מקדיחה רוטטת, מערבל בטון, גזע תרשישים, עוסק בחשישים, ממש חבל על הזמן. אוהב. איזה רב רשם לו הקדמה לחג, וכתב לו לכבוד, היי, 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 בראשי תיבות. רק קיבל את זה, כל החג היה בהתלהבות. תראו מה הרב כתב עליי. הגיע מוצאי החג, פגש את הרב בהקפות שניות, אמר לו, כבוד הרב, תהיה בריא. מחילה שהרב ככה השקיע מהדיו שלו לכתוב עליי. הרב הגאון, הצדיק, המלובן ותר. אמר לו, לא, היי, איזה ראשי תיבות, עכשיו אני אגיד לך, הבל, אבלים, הכל אבל. יש את המשהו, הכל, יש את המשהו. מיד ירד לו כל ה... אבל לפחות נתן לו שמחת חג, זה היה השמחה שלו. קהל קדוש ונכבד, כולנו יודעים שהסוכה, זה מלמד את האדם להיות מה? להיות ערעי. ויעקב נשא סוכותה, ואיבן, מה כתוב? ואיבן בית, ולמקנהו? מה הוא עשה סוכות? ויקרא שם המקום? סוכות. מחילה. זה עוד מעט. אמרו לו, זה מה שאני עושה בעולם הזה. כל מה שאני משקיע פה, זה הרעי רק כדי לחיות, להתקיים. אבל בעולם הבא, בעזרת השם, אחרי 120 שנה, זה האוצרות. אומר קהל קדוש ונכבד, סוכה מלמד את האדם שהכל קהל קדוש ונכבד. אבל לצערנו, מה קורה עם העיניים שלנו? שני העיניים שלנו, מה התרגלו? שכל דבר שאני קונה זה למה? לדווח? רחוק. למה? כי העיניים שלנו, מה קרה? התרגלו כבר, בוא נעלה 40 שנה, הנה דירה ל-60 שנה, 100 שנה, אמנם אנחנו בעלי אמונה, אבל בכל זאת מה? בא הדס, כמו שאמרנו, הדס, כמה צריך להיות הדסים? 3, למה? חוץ מהשני העיניים, יש עין אחת יותר גבוהה.
העין הזו היא עין רוחנית, שמה היא צריכה להסתכל? תדע לך, בשני העיניים אתה מסתכל לכל קבע, אבל בעין השנייה שהיא יותר למעלה, תסתכל שהכל נמס, הכל נמוג, הכל קלה. העין השלישית כנגד ההדסים, ולכן קל כדוי נכבד, אדם שהוא שומר את זה, הוא אדם חכם. אדם שהוא לא חושב על זה, מה הוא נקרא הפוך מחכם, מכילה מגבודכם, מגבודנו? הוא שותה, לכן דווקא ההדס, שאדם לא מנצל את העיניים הזאת של הראייה הגדולה, הוא כביכול קהל קדוש ונכבד נקרא שוטה, וזה קהל קדוש ונכבד גולת הכותרת של סוכה. למה זה נקרא סוכת שלום? סוכת שלום, אם תשימו לב, סוכה יש בה קדושה שאין כדוגמתה. קדושה עד כדעת כדח, כמו מה? כמו בית כנסת. בית כנסת מותר לאכול? בית כנסת מותר לישון? מותר לאכול סעודות? לשתות אלכוהול? מה עושים בסוכה? כותב הרמב״ם, אוכל, מטייל בה, שותה בה, ישן בה. לכאורה האדם מתלבט. אחד באמת שאל אותי שאלה, החג הזה, אם אתה אומר זה קדושתה כמו בית כנסת, אז תגביל אותי רק לאכול מה שצריך, כזית לשבע סוכה, כביצה, עוגה וזהו. למה אתה מתיר לי? זה גולת הכותרת של סוכה, וזה קהל קדוש ונכבד, יסוד נפלא. אשתו של אברהם אבינו הצדקת אמנו, מה קראו לה? שרה. מה השם השני שלה היה? עסקה, עסקה זה לשון סוכה. למה קראו לה עסקה? שהכל סוכין ביופיה, כולם מסתכלים ביופי שלה. המטרה של סוכה, לכן היא נקראת דווקא סוכה ולא על שם ארבעת המינים ולא על שם שמחת בית השואבה וכדומה. למה היא נקראת דווקא על שם סוכה? תסתכל, תסתכל מהצד בסוכה או שאתה יושב בפנים, מה היא באה לסמל לי? הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאדם יתנזר, שיהיה קדוש, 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 וכאשר בן אדם בא אליו, מה שאתה אומר, מה העניינים? לא, לא, אני לא יוצא לשמחות שלך, לא יכול להגיע, אני קדוש, בקושי אוכל גם. קדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. מה המטרה? תיקח את הקודש, ומה תעשה אותו? תיקח את החול, ומה תעשה אותו? תהפוך אותו לקודש. הנה השבת בעזרת השם, כולם ישנו בצהריים קצת יותר. למה? כי יש לנו בעזרת השם. לילה שענה רבה, אמנם כתוב בהלכה, לא לומר שאני הולך לישון על מנת שיהיה לי כוח, אבל מה? עצם זה שישנים שעתיים, שלוש, ארבע, ובלען רבנו ראה במיוחד עם בן אדם אכל חמין ויוצא לו שועית מהאף ונחירות תשרת, תשטרת, ובלען רב, ואתם יודעים חלומות של חמין? יש להם חלומות, חבל על הזמן. אתם יודעים איזה אחד סיפר לי, אשתו נסע לחתונה, הרדים את התינוק לידו, התינוק נרדם לידו, שם לו אצבע בפה. מה אותו בן אדם חולם חלום בלילה? בלעו באיזה חלום טוב, חלום שלום, שהוא הולך לכספומט מוציא 100 שקל, אבל לא יצא לו 100 שקל, 200, כל הלילה מוציא לו רק שטרות. אומר, רצון שלא יגיע עלות השחר, יהיה רצון שבעזרת השם, כל הלילה מוציא שטרות. קם בבוקר, מה הוא רואה? שהוציא את המגבונים. קהל קדוש ונכבד, גם החלום, גם השועית, כל מה שקורה, הכל תדע לך, אתה לוקח את הדבר החולין והתכוונת למצווה, הכל נהפך למצווה, לכן זה נקרא סוכת שלום. למה שלום? כל השנה יש לנו מלחמה בין הגשמיות לבין מה? אדוני, אתה מתפלל, אל תאכל, אל תשתה. אתה בא ללמוד, אל תאכל, אל תשתה. אבל בלי הנה רבים לסוכה, גם תלמד, גם מקיים מצווה, אבל גם מכניס אוכל לגוף. לכן זה נקרא שלום, שעושה שלום בין קהל קדוש ונכבד, בין הגוף לבין הקדושה. זה מלמד אותנו הסוכה. לקחת את הדברים של החולין ולהפוך אותם לקודש קדשים. פרשת ראה, כמה התורה כותבת שם על בשר? כי תאווה נפשך לאכול בשר. הרי התורה, איך אומרים, מנזרת אותנו תמיד מהנאות. ופה מה התורה כותבת? כי תאווה נפשך לאכול בשר. אדוני, אם זה בלי שכנות תדרשו, באת שמה ושמחת לפני השם, אם המטרה שלך לאכול לפני השם, אז גם הדבר הגשמי הזה, מה הוא? נהפך לקודש קדשים, זו מעלתה של הסוכה. ניתן דוגמה מסכמת, משהו יפה, לפני משהו אחד מסכם לשמחת בית השואבה, משהו מדהים. כהן גדול, אומרים חכמי המוסר, במיוחד בחסידות, הוא נמצא ביום הקדוש בשלושת הרבדים הגדולים ביותר בעולם. ביום המקודש ביותר, במקום המקודש ביותר, והכהן הוא האדם המקודש ביותר, אחרי הכנה, אחרי קדושה וטהרה, בלי שינה בלילה, תבילות. קהל קדוש ונכבד בינינו, אם נשאל את הכהן, מה אתה רוצה לעשות יום אחרי כיפור? מה הוא צריך לעשות? הרי הוא היה בקודש הקודשים. לחזור לעולם הזה בשבילו זה ירידה. מה צריך לעשות? לקחת דברים צמחוניים רק להתקיים, זהו, לא אוכל בשר, לא דגים, הייתי בקודש הקודשים, אני מתבייש לאכול כל מיני תפנוקים. מה למדנו בסדר העבודה, אומרת המשנה במסרית יום טוב? יום טוב היה עושה לאוהבה בצאתו מן הקודש. מה זה יום טוב? בשר, דגים, מטעמים, שתייה, זה קטן, זה משהו. לכאורה קל קדוש ונראה, זה לא נקרא ירידה?
מה זה יום טוב עושה לו אהביו? ועוד גם אוכל איתם, כן, לא אכל כמה ימים. מה המטרה של הכהן? זה היסוד הנפלא. אומר הכהן, אצלי לאכול עכשיו ביחד עם אוהביי, זה לא ירידה. להפך, אני לוקח את הקודש, הייתי בקודש הקודשים, ואני עושה איזה הודעה לקדוש ברוך הוא, אוטומטית גם הבשר נהפך למה? קודש קדשים. כל הדבר הגשמי שנראה לנו, הכל קהל קדוש ולבד, זה רק תלוי במה? בעיניים של האדם. זה ברוך השם יסוד נפלא שאין כדוגמת. נסיים בשמחת בית השואבה. מי שלא ראה שמחת בית השואבה לא ראה שמחה מימיו. שמחה זה אותיות משחה. תהפכו את האותיות, לא עליכם שבן אדם מגרד לא מציק לו, מה הוא לוקח? שמחה, משחה, משחה זה אותיות שמחה. זה אפילו בדוקטור פישר אין את זה, וזה בדוק. אין דברים כאלה משחה, שזה רק דברים כאלה קדוש ונכבד, של השמחה דברים רוחניים. היה שם אחד מהתנאים הקדושים, הלל הזקן. מה הלל היה אומר כאלה קדוש ונכבד? מה הוא היה אומר? אומרת הגמרא מסכת. אם אני כאן, הכל כאן. אם אני לא כאן, מי כאן? לכאורה קהל קדוש ונכבד, המשנה אומר מסכת סוטה, שהלל האחד היה מהענבים היה, ענבה גדולה. וכאשר שומעים את המילים הללו קהל קדוש ונכבד, כביכול, זה לא נראה כענבה. אומר הלל, תעצרו, תעצרו שנייה, אם אני כאן, הכל כאן, אם אני לא כאן, מי כאן? כאילו הלל פה הוא גולת הכותרת, מה העניין קהל קדוש ונכבד, יסוד נפלא במיוחד להורים, משהו לחינוך הילדים, שכל שנה אני משתדל לחזור על זה, כי זה יסוד נפלא, פנים חדשות באו לכאן. אומרים המפרשים, עליהם השלום, נראה לי החתם סופר יסוד נפלא. אומרת המשנה מסכת ברכות, כשם שיש מצווה להתפלל, יש מצווה שלא להתפלל. זה נקרא תפילת שווא. איזה מקרה? כגון אדם שאשתו בהיריון בחודש שביעי. יהי רצון מלפניך השם אלוקי ולאבותי שאשתי בעזרת השם תלד בן זכר. זה נקרא תפילת שווא, כיוון שהאמין של האומן, של האובר, כבר נקבע. היה בבני ברק אדם, היה לו 6 בנות. בשעה טובה, ואשתו מה היא רוצה כבר בעזרת השם? מה היא רוצה? בן אליהו הנביא, אליהו, בשעה טובה בהיריון, הלכו לאולטרסון, דמעלה ישועה. הוא בא לזה, אומר לו, אדוני, תעדכן אותי שיש בן, שלא יהיה בעיות. הוא פחד רז דמעק נבהל מהבן אדם, בודק, רואה שזה בת. הוא יודע שיש לו כבר 6 בנות. אמר לו, יש בן או בת? תגיד. אבל לא כפרה עליך, נגיד לך בפתגם אחד, יש חשש לשביעית, אין חשש לאורלה. שאתה פרשבו והיה לך, שאתה פרשבו, היה מבסוט ופר... זה תפילת שווא. או אם אדם לא עליכם שומע איזה צעקה בעיר, לא עליכם כל הזעקות שהיו, וזה אם מרשימה טיפול עליהם, אם אתה מפחד כל אלה המצירים, ראיתם מרשימו מה אמר נשיא סוריה אתמול, ראיתם הוא אמר? מה אתם אומרים שאני שונא את העם שלי? יש בינינו כימיה, שאתה פרשבו כימיה, טיפול עליהם, אתה מפחד. קהל קדוש ונכבד. אדם שומע צעקה בעיר ואומר יהי רצון שזה לא מהעיר, מהבית שלי, הלוואי ועזרת השם, זה תפילת שווא, כיוון שהצעקה כבר נעשתה. אומרת המשנה, כמה, אומרת הגמרא כמה שורות לאחר מכן, מעשה בהלל הזקן שהלך והוא שומע איזה צעקה מאיזה בית, מה אמר? מובטח לי יהי רצון שזה לא מהבית שלי. שואלים המפרשים איך יכול להיות, הרי במשנה כתוב שהצעקה כבר, איך אתה בטוח, איך אתה מובטח בעצמך שהצעקה לא מביתך? קהל קדוש ונכבד, כולם מכירים את הסיפור של ערב שבת. מי מנסה להרגיז את הלל הזקן? מי זה היה שם? 2 אנשים, 100 דולר, 100 דולר, אני הולך להרגיז את הלל הזקן. הלך הראשון ועשה את כל הדברים כדי להרגיז את הלל. מי כאן הלל? מי זה הלל? הלל פה, והלל שומע באמצע החפיפה, אמר אני, הוציא את השמפו הכל, אני. כבוד הרב, יש לי שאלה, שעה לפני שבת. מה שואלים שעה לפני שבת? איזה שאלות? איזה שאלות? בענייני שבת, משהו, אתם יודעים, בשבת אסור לדבר בענייני מקח וממכר, ולפעמים יש אנשים שאוהבים לדבר במקח וממכר, אבל אומרים 3 מילות קסם. איזה מילות קסם? מחילה מכבוד השבת. אני זוכר את זה עוד באשקלון. בא אדם לידידו לפני לך דודי, בתפילה. דוד, מחילה מכבוד השבת, כמה אתה מוכר את הטויוטה? אבל לא, מחילה מכבוד השבת פחות מ-70 לא מוכר. בא אליו בספר תורה, מחילה מכבוד השבת 68 בלי טסט. אמר לו, מחילה מכבוד השבת 69 לא מוריד. בא אליו סעודה שלישית, מחילה מכבוד השבת בלי כיסאות 65. אמר לו, מחילה מכבוד השבת קומפלט 72, הכריסת אותי. בא אליו בעבדאללה, מחילה מכבוד השבת, עשה מחיר. אמר לו, מחילה מכבוד השבת כבר נמכרה. כל פעם מחילה מכבוד השבת. שעה לפני שבת, מה אפשר לשאול? על פלטה. מה הוא שואל אותו? שאלה ילדותית. איזה שאלה? למה ראשיהם של הבבליים, הראש של העיראקים, כמו לבצע מספר 3, אליפסה? ככה הוא שואל אותו.
אומר לו, בונה, אתה שואל שאלה יפה, שאלה גדולה שאלת, ככה אומר לו. אתה יודע למה? כי המילדות שם אין להם סבלנות. הן רוצות רק שהתינוק ירדם, ומרדימות, ואתם יודעים, בימים הראשונים אפשר לשחק עם הראש מה שרוצים. יאללה, תרדם כפה עליך, תרדם כמו פסטלינה, נרדמת, זהו, העיצוב נשאר ככה, עד 120. זה כמו המרוקאיות. איך מרדימות התינוקות? איזה שיר? ינס ינס מתעידו של החינה. אחרי שעה שהוא נרדם, הגיע לפזמון. טיפרי פפי, פרי פפי, מלכה כל העוד. קהל קדוש ונכבד, רבע שעה עברה, עוד 45 דקות שבת. הלל חוזר לחפיפתו. מי כאן הלל? אני שדמק. שאלה, כבר הרב מבין שמדובר פה באיזה... מחרבק. אמרו לו, יש לי שאלה, כבוד הרב. איזו שאלה? למה העיניים של תרמודיין, העיניים של הסינים, העיניים שלהם ככה על וישר אוטומט, ככה על אוטומט, כמו מעץ, עבודות בדרך, מאבאב. אמרו לו, שאלה גדולה שאלת, איזה שאלה ז'ין. אתה יודע למה? כי הם גרים בין החולות, והרוחות נכנסות להם לעיניים, אז ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עושה להם בלי F5. לא צריך לרענן את הדף, זה מתרענן כל דקה אוטומט. אמרו לו, חזק וברוך. 20 דקות. עוד חצי שעה שבת. מי כאן הלל? אני. כבוד הרב, יש לי שאלה. למה רגליהם של אפריקנים רחבות? אמרו לו, שאלה גדולה שאלת, שמה שהם לא יטבעו בביצות, והקדוש ברוך הוא עשה להם חסד גדול. אמר לו, הלל הזקן, לא נעים לי שאתה עולה ויורד. כל שאלות שיש לך בעולם, תשאל עכשיו. אמר לו, שאלה קטנה ואחרונה יש לי. איזה שאלה? זה אתה, הלל הזקן, שאומרים נשיא ישראל? זה אתה? אמר לו, שדימק, זה אני כבר שעה מדבר איתך, זה אני. אמר לו, יהי רצון שלא ירבו כמותך בישראל. אמר לו, מה אתה מקלל אותי כפה? התייחסתי אליך יפה. אמר לו, בגללך הפסדתי 400 דולר. אמר לו, כדאי, הלל הזקן, שתפסיד עליו עוד 400 דולר, והלל לא התרגז. קהל קדוש ונכבד, הלל באותו רגע, 20 דקות לפני שבת, לא היה לבד בבית. מי היה איתו? אשתו, בנה, בנותיו, נכדיו, קלותיו, תלמידיו, יוצא חלציו, ניניו, נינותיו. כל אנשי ביתו, כיאה לנשיא ישראל, מסתכלים מהצד, מנסים להרגיז פה את אבא, את סבא, מנסים להרגיז את רבנו. האם הוא יעמוד באתגר או לא? איך הוא עמד באתגר או לא? מה אתם אומרים? הוא עמד בגבורה. שהם יבנו את הבית שלהם בעזרת השם, אין אצלם צעקה בבית על כל דבר קטן. למה? כי הוא אומר, הלל הזקן, אני לא כמו אותם הורים שרק צועקים, אל תתרגז, זוז. אבל רק כשמגיע הבן, נוגע לו בטלפון וכדומה, אני אספר לו עליכם איזה אחד, כמעט התעלף. אמר לי, אשתו, תזמידי לי כפרה עליך, אמבולנס. אמר לו, מה הסיסמה? אמר לה, עבר לי. כשאדם נוגעים לו בטלפון, הוא מתרגז. רק נוגע לו, אז הילד קולט שמה? אבא לא חזק, אמא לא חזקה, כי הם לא נותנים דוגמה אישית. אומר הלל הזקן ששמעתי צעקה בעיר, מובטר לי שיצא זה הכל לא מהבית שלי. ומדוע? כיוון שמה שאני נתתי דוגמה אישית, אותה שבת, כולם ראו, וזה לא רק אותה שבת, זה היה בלי עין הרע, מלא אירועים, מלא הזדמנויות. זה מה שאומר הלל הזקן עליו השלום, בשמחת בית השואבה. אם אני כאן, הכל כאן, על מי הוא התכוון? על ההורים היקרים. כל הורי פה בשמחת בית השואבה, גם בעזרת נשים, גם כאן. כל הורי יגיד בבית, אם אני כאן, אם אני נותן דוגמה אישית ואני חזק, הכל כאן, הילדים, הילדות יגדלו כמו פרחים. ומדוע? כי אני לא רק אמרתי מהשפה לחוץ, נתתי דוגמה. אבל אם קהל קדוש ונכבד, מה קורה? בן אדם, אני לא כאן, אז מי כאן? כל הטענות יהיה רק עליך ורק על אמא. זה כל גודל לשמחת בית השואבה שיוצאים משם, ברוך השם, פירות טובים. היום קהל קדוש ונכבד, בעזרת השם, היום האושפיזין של מי שיצחק אבינו. כמה שיצחק נעזר בגבורה, אבל כולם מכירים את הגמרא במסכת פסחים, אם אני לא טועה, דף קי"ב, אני מקווה בעזרת השם, דווקא מי סינגר על עם ישראל? דווקא יצחק. והיא ביום יגמל את יצחק, אומרת הגמרא מסכת פסחים, לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא ירצה לגמול חסד עם הישראל ולהעניש את הרשעים. מה אומר לאברהם אבינו? חטאו בניך. נו, אמר לו, אמא חול, קדושת שמך. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אברהם עמוד החסד לא דיבר עליהם טוב, יצחק נעזר בגבורה, הוא פחד יצחק, אין סיכוי, אני קופץ ליעקב, היה מלומד בילדים, הוא יודע מה זה. קהל קדוש נכבד הלך ליעקב, מה אמר לו? חטאו, ימחו על קדושת שמך. לא אברהם, לא יעקב, נלך ליצחק, גם שם המצב לא נראה אופטימי. הלך הקדוש ברוך הוא ליצחק, ומה אומר לו? חטאו בניך. יצחק מפתיע. ריבונו של עולם, רק בניך ולא בניי? ריבונו של עולם, גם חצי חצי, וגם כמה אדם חי. ימי שנותנו בהם? 70 שנה. לפני יומיים הייתי ביום הולדת באשקלון, עשו למישהו יום הולדת בגיל 120. המומן מברך אותו בגיל 120. אמרו לו, אדוני, יש לך יום נעים. מה יגידו לו, להשתבח שבו? עד 120, אבל... כן.
אבל אמרו לו, יש לך יונאים. מה יגידו לו, יש את הבא שם? יש. שמחה, אבל עלייה קוצבה. יש את הבא שם. אי אפשר לברך אותו. אחד סיפר לי, אמיתי, שהוא הגיע לבית אבות, הוא רואה שם איזה אחד מבוגר על רטט. התראה לפני ניתוק. אמרו לו, בונה, איך הגעת לגיל הזה? אמרו לו, אני בגיל 93. אמרו לו, איך הגעת לגיל הזה? אמרו לו, אני בלי סמים, בלי אלכוהול, בלי רדבול, בלי כלום, בלי עישון, בלי עצבים. הוא איזה אחד מבוגר נראה יותר לידו. אמרו לו, איך הגעת לגיל הזה? אמרו לו, אני בלי סמים, בלי אלכוהול, בלי עצבים, בלי שלום בית, הכל. איזה גיל אתה? 103. הוא איזה אחד מבוגר נראה יותר משניהם. אמרו לו, איך הגעת לגיל הזה? אמרו לו, אני עם עצבים, עם אלכוהול, עם עישון, חרנה דרבה. אמרו לו, איזה גיל אתה? אמרו לו, אני 43. יש דבר, הכל תלוי כאן קדוש ונכבד. זה יסוד נפלא שאומר יצחק אבינו עליו השלום. הוא אומר, ריבונו של העולם, יאללה, חצי חצי. האדם חי 70 שנה, תוריד 20 שנה שלא מעמישים בבדין, כמה נשאר כבר? כבר 50. ומה עוד? 25 מתוכם אדם ישן, בית הכיסא מתפלל, זה 25, ריבונו של העולם, עוד דברים שוגגים, חצי חצי, כמה נשאר? 12.5, 6.25 עליי, 6.25 עליך. שואלים מפרשים שאלה, דווקא יצחק אבינו נעזר בגבורה, דווקא הוא כביכול סינגר על עם ישראל, איך יכול להיות? התירוץ אומרים לפעמים, דווקא מתוך הגבורה, יוצאת לאדם את מה? את התמתקות הדינים. לא הלכים סיפיר הרב בידרמן, היה לפני כמה שנים פיגוע דקירה בראשון לציון. איזה אחד מסכן שמה, נדקר על ידי המחבל עם אח ואידך. פציעה יחסית קלה, אבל צריכה ניתוח. עשו לו ניתוח, עשו צילום, הכנה, הכל. אבל שמגלים בפנים, לא הלכים רואים שמה איזה קטם. מה מגלים? לא הלכים, מחלה קשה שמתחילה בתחילת דרכה. מה התברר? שהדקירה אומנם הייתה קשה, כואבת, מדוע, ריבונו של העולם, אבל מה? הכל התברר לטובה. מלמד אותנו יצחק אבינו זכותי הגן עלינו בעלו ושפיזה של היום. גם מה שקשה, גם מה שלפעמים נראה רע, אבל ברוך השם, מהרע יוצא מתוק. דווקא מהעקיצה של הדבורה, מה שאמרנו מקודם, מה יצא? יצא דבש מתוק, וזה גולת הכותרת של חג הסוכה. קשה לי, אני מצטער, הנה גם אני בלעין הרי עם הגרון וזה הצטננתי, אבל ברוך השם, ממשיכים, השם נותן סייעת את נשמע, למה? כי אומרים חכמי החסידות לסיום, מה זה מצטער פטור מן הסוכה? מצטער, הרי מה המטרה של סוכה? גשמים שיורדים בסוכה, מה אמרו חז"ל? סימן כללה. האדם שחושב כביכול על דברים גשמיים בחג הסוכות, זה סימן כללה. לא, אבל לא נוח לי, לא זה, ולא, איך תספר לי שאתה איזה מרק מסכן, לא עליכם מלמעלה, אלא זה רימון. התנתק באותו רגע. נפל עליו, הכניס לו את הראש בתוך השקדי מרק והחורותנים והמנה חמה, אמר הכל מאיתו התברך. אחרי סוכות, עשה לו איזה תיקון, הוא אמר, אם הנשמה הזאת נפלה עליי, שמה נשמה מגולגלת, עשה עליי איזה ברכה ברוך השם אחרי החג, השתבח שמו שפע גדול. אם האדם כביכול מפרק את כל הגשמיות שהייתה עליו, אז הוא עולה ומתעלה. אני רוצה לסיים במעשה אחד, הנה הרב אוטוטו נכנס בעזרת השם, ממתינים רבי אפרים, רבי אברהם יעדכנו אותנו בעזרת השם ברוב שמחה וצהלה. הרב הגיע כבר? השתבח שמו. אז יאללה, איזה פיוט לכבוד איזה, איזה, איזה? סוכה ולולה לעם סגולה יחד ירונו בסוד תהילה אל ממצרים גאלנו דיברות קודשו ענני. מקבלים בברכת ברוכים הבאים מורנו ורבנו עטרת את ראשנו מרן הגאון ביארון בוטבול שליטה יחיד לדגו למרבבה יברך לגמר הרבה היי ואהבה וברוב חיבה ואהבה